לפני כמה שבועות נסע אנדרי דבייקין ברחובות חיפה, חצה רמזור והתבקש לעצור בצד על ידי שוטר שהמתין בצד הדרך. למרות שהוא התעקש שנסע כחוק ואפשר לראות את זה, הנהג הופתע לשמוע את השוטר מסביר לו שאין שום ספק שהוא עבר באדום, אז הוא צפה רק אחר כך במקרה שתועד דרך המצלמת הדשבורד שלו, וכך זה נראה. כן, שלום. תודה בבקשה את הרשימות. מה אני נמצא אותך? לא כל כך. אני לא יודע, אתה עברת באור אדום. לא עברתי באור אדום. ופנית ימינה. יש לי פה צילום. שני שוטרים ראו אותך עובר באדום. זה מוזר. לא, שום דבר לא מוזר. אתה מודה או לא מודה? זו השאלה. אני חושב שאני לא עברתי באדום. אתה לא בטוח, אנחנו בטוחים. גם אנחנו בטוחים שהאיש נסע בכתום, הנה תראו, אבל לא, שוטרים בטוחים, אז הם צריכים להתרגל לזה שיש עידן חדש, כי הם טועים, אפשר לראות בבירור שהוא חצה, ולמרות זאת הוא זכה בקנס של 1,500 שקל, וכמובן בנקודות המתחייבות, והנה תגובת משטרת ישראל. מבירור פרטי המקרה וצפייה בסרטון, עולה כי הנהג קיבל דוח מהמתנדב, זאת לאחר שעבר את קו העצירה של הצומת באור כתום. ככל הנראה השלים את הפנייה באור אדום, יחד עם זאת בכוונתנו לבחון בשנית את נסיבות האירוע, ולשקול את האפשרות לבטל את הדוח. אפילו שהם שוקלים לבטל, הם כזה מתווכחים איתך עד הסוף, ככל הנראה באדום. לא, היה כתום לאורך כל הדרך, אין פה שיקול דעת גדול מדי. זהו, אנחנו יוצאים להפסקה קצרה אחריה. שימו לב, מישל טרוני, כוכב הרשת וסמיון, הם מחליטים להילחם בבריונות ברשת, והם יספרו על המיזם הזה.